אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם את סקירת קופסת גלוסי בוקס 2014 של פברואר, יום האהבה. אז פשוט בואו נפתח את הקופסה ונגלה האם הם השקיעו לכבוד יום האהבה, כי משום שזה יום האהבה אני מצפה להרבה איפור, כי זה יום האהבה, זה קצת יותר... מהאהבה שלנו איפור, מי אנחנו בנות, מה אנחנו רוצות, כלום. זה התשובה. או יותר נכון, מה אנחנו רוצות איפור, מה עוד איפור, מה חוץ מאיפור איפור. לכו תבינו בנות. אבל אם אתם בנים שאוהבים איפור, אז come come to me, ובואו נראה מה יש בתוך המאמי הזה. לב אבות, וואו, וואו, וואו. זאת הקופסה הכי נשית ויפה של גלוסי בוקס עד היום. טוב, אז המגזין, העיצוב שלו פשוט מהמם לב, כמו שאתם רואים. בואו נראה מה יש כאן. כן, יש פה כל מיני דברים, כתבכם. הכירי את הקופסה החדשה. ברודה יותר, מוצאת יותר אלגנטית יותר, והכי חשוב, מבטיחה לעלות לחיוך הבאים. כן. טוב, אז מהצו הלאה אני רואה שיש פה קופסה חדשה של גלוסי בוקס שהיא תיראה ככה. מעניין, מעניין. מאוד, בואו נראה. אני רואה פה משהו. טוב, אז יש פה גלוסי בוקס שמח להעניק לך גיליון במתנה של גו סטייל. טוב, אז בואו נגיע לעיקר, שזו בעצם הקופסה המהממת הזאת, פשוט באמת שהיא מושלמת. כמו שאתם רואים, יש פה נשיקות בוורוד בהיר, וורוד פוקסיה, וורוד בייבי, אדום, נשיקות. הקופסה הזאת הפעם, המכסה של זה הרבה יותר עבה וגדול. ופה זה שחור, והמכסה הוא בעצם עם נשיקות. טראם! טוב, אז איזה חמוד זה מבפנים. איך אני אוהבת? אני תמיד אוהבת איך שהם עוטפים את זה. וגם הסרט מאוד חמוד, רשום על הגלוסי בוקס. והוא קשור כזה. והכרטיסייה זה עם לב. ורשום פה את המוצרים, יש 6 מוצרים סך הכל. אז כבר מרגש, מעניין. אז בואו נפתח את זה. ותראו, תסתכלו, יש פה נשיקה קטנה. אז הנה המוצרים. וואו. מוצר ראשון שאני רואה כאן, זה כמו שאמרתי, איפור. זה ליפ גלוס מחברה שקוראים לה... זה גאיה, זה איפור מינרלי. תמיד רציתי את אחד מהמוצרים של גאיה מינרל מייקאפ, כי לא יודעת, הם פשוט תמיד גירו אותי בקניון. אז הנה, ככה רואים שפתיים. אז כן, זה ליפ גלוס בצבע שקוף. עד שיכולתם לתת לי ליפ גלוס, אתם נותנים לי בצבע שקוף? כאילו, מה הבעיה להביא לי ליפ גלוס בצבע ורוד, אדום, וואטאבר, שיהיה לו צבע שקוף? זה כאילו פשוט מדי. טוב, אז זה מאוד לחוטי, אני מאוד אוהבת את המרקם של זה. ריח טעים, אבל קצת לא משהו, קצת מסריח. מוצר שני שאני רואה כאן זה... זה בעצם מסכה לשיער מחברת עמיקה. טוב, אז בעצם שוטפים את השיער ואז מורחים את המסכה בין 2-3 דקות ושוטפים את זה במים. טוב, אז למסכה הזאת יש ריח מאוד מבוסם של פרחים. מאוד אהבתי. אני כבר אתחיל להשתמש בזה. כאילו, מאוד אהבתי, עדיין לא ניסיתי, אבל אני מתרגשת להשתמש בזה, כי שמעתי הרבה על החברה עמיקה, שזאת חברה שדי מתחילה להיות מוכרת. תראו איזה פנסי זה. ורסאצ'ה.
שווה בוסם. ברור שהוא יקר כי זה עובר סאצ'ה כאילו, אז ברייט קריסטל אבסולו. זה הבוסם המפורסם כמו שאתם רואים, ודוגמית קטנה וורדרדה, ורדרדה של הבוסם של ורסאצ'ה. זה ריח טוב, אבל פשוט אני לא אוהבת את הריח, אז כן. זה ריח שנראה לי שיותר יתאים למבוגרות, כרגיל, מבוגרות. On my mind, all the time. עוד משהו שאני רואה כאן זה בייבי אויל. שמן לתינוק. אני נראית לכם תינוקת? למרוח על אור לך ולייבש קלות. זה שמן גוף, הבנתי, כן. אז אם האור שלך יבש, בעצם בזמן המקלחת את שוטפת את הגוף בשמן הזה. ריח טוב אין לזה, ריח חזק מאוד, וכמו שאתם רואים יש פה סוג של חור כזה קטן שבעצם שופכים אותו על הגוף ואז עושים טוב, עוד משהו שאני רואה כאן זה מסוטיס. שוב פעם סוטיס, אוהבים לעקוב אחרי הסרטונים שלי. For Refiner System. מה זה? בוא נראה. סוטיס. הנה, פריימר סקין פרפקטור. פריימר, זה נועד לצמצום הנקבוביות והחלקת האור. וזה מקבע את המייקאפ ומשפר את עמידות האיפור. שמעתי על הפריימר הזה, זה פריימר ששמים לפני שמתאפרים בעצם. אז יופי, אני תמיד רציתי לנסות פריימר לפני איפור, אני מאוד מתרגשת להשתמש בזה, ואני בטוח אשתמש בזה. ומשהו שאני כבר מסתכלת עליו פה, וכן כן, אני מאוד רוצה כבר לראות. צ'יינה גלייז. דקדומיה, כולם. זה צ'יינה גלייז. תקשיבו, זה נחשב לאחד הלהקים הכי... איך אני אסביר את זה? זה חברת הלהקים בין הכי טובות בחול, הכי מפורסמות, כל בת יש לה את הלהק הזה. של צ'יינה גלייז. כן, כן. וזה הגיע לארץ. זה הלק הראשון שלהם שיש לי. אז הלק הזה הוא מספר 936 וקוראים לו היי דול. והוא בצבע בורדו חום מטאלי כזה, מאוד שימרי, נוצץ, וסך הכל זה לא צבע שהייתי בוחרת, אני מודה, אבל זה צבע שוואלה שווה לנסות. אני לא פוסלת, לא אומרת שזה צבע מכוער. אני מתה לפתוח את זה. וואה, אני חייבת שינסות. המברשת של זה מאוד מאוד נוחה. הנה, כמו שאתם רואים, צבעתי את הציפורן הזאת. זה הדבר שאני הכי מתרגשת ממנו, מכל מה שקיבלתי בקופסה, כי זה... צ'יינה גלייז, אני לא צריכה, די, מיכל, די, חפרת, די. וזהו, זה כל מה שיש בקופסה. את האמת שהקופסה הזאת הייתה די סבירה, סך הכל שני מוצרים בגודל מלא, שזה הליפ גלוס והלק, וכל השאר זה דוגמיות, אנא ערף. אז כן, מקווה שנהניתם מהסרטון. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, אוהבת אתכם המון המון המון. Love you. וכן, אז ביי.